היי, מה קורה? היום אנחנו בפודקאסט עם עמית לאופולד, שהוא המנכ"ל המשותף של אקספרט כושר קרבי, והוא גם המתאמן שלי בליווי, אז זה כזה מסתדר לתוך פרק אחד, אבל לפני שאנחנו נתחיל, אני רוצה שעמית יספר על עצמו, קצת על מה שהוא עושה, ואז אנחנו גם נעבור לכל הנושאים המעניינים יותר. אהלן לכולם, אני עמית, בן 30, אני מנהל את המסגרת הזאת שנקראת אקספט. אקספט זה בעצם מסגרת שמכינה בני נוער לקראת שירות צבאי. בעצם אנחנו לוקחים חבר'ה בגיל 16, 17, 18, 19 לדבר הזה שנקרא צהל, העתיד שלהם. חבר'ה שבאים להתאמן מאוד קשה, עם אלימה מאוד דומה למה שאנחנו עושים, מה שאני עושה עם ולד, פשוט בשינוי כותרת, ועם טיפה, פשוט, טיפה יותר outdoor fitness ופחות indoor, כדי להכין אותם. החבר'ה שמגיעים אלינו מגיעים במטרה לעבור לגיבוש, להגיע ליחידות המיוחדות בצהל, אם זה שייטת, מטכ"ל, שש, שדג וכן הלאה. ובין היתר אני גם נמצא אצל ולד כבר תקופה מאוד ארוכה, למעלה משנתיים, שאני תחת השרביט שלו, ומתאמן אפילו יותר מהבני נוער. אפשר להגיד, מה זה, בוודאות מתאמן יותר מבני נוער, כי אני כותב להם את התוכניות. כן, אתה צובר קילומטראז' רציני כל שבוע, ולא רק בריצה, כן, וקצת מהכל. אוקיי, אז היום אני רוצה שאנחנו נדבר קצת קודם כל על נוער, כי זה תחום שלך כזה, תחום שאתה מכיר אותו ויודע לתת את כל המידע, זה אחד, ושתיים, בכללי על כזה, על כושר פונקציונלי וקרוספיט, ואיפה זה משתלב בתוך הכנה לגיבושים, הכנה של נוער, ואז אנחנו כזה ניקח את זה סוג של מפה. אז נראה לי השאלה הראשונה שתהיה לי, זה האם לעשות פשוט קרוספיט לנוער, לילד בן 16, עד הגיבוש, זה מספיק? תשובה פשוטה, לא. בסוף, בכל ענף, זה לא משנה, בוא נמשיל את זה, אני מגיע מהעולם של הג'ודו התחרותי, הרבה מאוד שנים בא ממשפחה של ג'ודו, ובעצם נכנסתי, אני לא עשיתי כושר קרבי, אני הגעתי לחלוטין קלולס לשירות הצבאי שלי, ובסוף, אם אני עכשיו יתאמן ויתחרה בג'ודו, ואני מרבית האימונים שלי, או העיקר, ייגע בריצה או בקרוספיט, אז אני כנראה שאני אפסיד בתחרות ג'ודו. העיקר בכושר קרבי זה לגעת בענף של הכושר קרבי שהוא שונה בסוף בתבנית שלו מקרוספיט. קרוספיט או אימוני כוח, בין אם זה סטריט וורקאוט שיש לנו הרבה מאוד חבר'ה שעושים, ובין אם זה חדר כושר, כי בסוף זה שלב מסוים בטווח גילאים הזה שהם בגיל 14 היום, עוד בעבר זה היה גיל 16, נכנסים לעולם הזה של החדר כושר והם מרשים לעצמם לבוא להגיע לחדר כושר, לשלם היום 100 שקל, כדי להתפמפם ולהרגיש, הנה אני גבר, להצטלם מול המצלמה, ובגדול לא לעשות כלום ולדבר אחד עם השני. שזה כיף. שזה מאוד כיף, וזה לא יעיל, והם הרבה מאוד פעמים גם מבטרים בעצם על המסגרת שלנו, כי בגיל הזה, הם הרבה מאוד פעמים צריכים לבחור איזה מסגרת, הרי אי אפשר הכל, תלוי מאיזה אזור בארץ אתה מגיע, אבל בסוף הם צריכים לבחור, והם בוחרים הרבה מאוד פעמים חדר כושר, עוזבים אותנו ומגיעים אלינו מאוחר מדי. אני לא יכול בסוף לשנות יותר מדי, כשהם מגיעים אליי בשלב שהוא לא רלוונטי, כי הכל בסוף זה תהליך. אגב, גם בקרוספיט, החבר'ה התחרותיים מתחילים היום בגיל מאוד מאוד מוקדם. אם אנחנו ניגע בבסיס וניגע בקלין וג'רק או בסנאצ'ים ובשלב מאוד מאוד צעיר, אז הסיכוי שלהם להתפתח לתחרותים, למקצוענים, הוא הרבה יותר גבוה מאשר אני, שאני הגעתי, אני בגיל 27 לצורך העניין לבלד, והוא היה צריך להתחיל ללמד אותי איך לעשות עליית כוח, אין לי מושג. אז אני, כל השרים נוקשים, כל השרים שונים, הדברים אחרים אני הבאתי, אז אם אנחנו נוגעים בכושר קרבי, המטרה בסוף, שהם הגיעו אליי בגיל נכון, גיל נכון זה אזור כיתה י', שהעיקר והתבנית היא הכושר הקרבי שלהם, שזה אומר outdoor, זה אומר הדמיות שהם, תרגילים שהם דומים למה שהם הולכים לעבור במיונים השונים, וגם לפתח אותם מבחינה, הם בכללים מתפתחים בגיל הזה, אבל לפתח אותם ברמת הצוותיות, המנהיגות, דברים שקצת מוסתרים מהעין, והם לא חושבים שהם קריטיים,
ולתסף את זה בעזרת כוח, שאם הייתי יכול זה היה קרוספיט, כי התבנית של האימוני קרוספיט אולי טיפה בעצימות אחרת, כי אצלי הם מתאמצים לא פחות, אבל העצימות, האלמנטים של הקרוספיט, אם יש להם אלימה מאוד מאוד גבוהה, לא רק בסוף לגיבוש, כי בסוף המזיין שלנו, המטרה שלה היא להכין לצבא. לא סתם זה נקרא ככה, אז נכון שבאים כדי לעבור גיבוש, ואני אעשה כל מה שאני יכול. זה מה שרציתי לשאול בזה הבא, והרמת את זה להנחתה כזה. אבל בסוף המטרה היא להכין אותם לצבא. זה כמו שאני מדבר על, תמיד על תחרויות קרוספיט שלנו, אם זה בארץ או בחול, אבל אנחנו רוצים בסוף להתכונן לאיזושהי תחרות. יש לך נגיד הקואליפייר לרפי, אז כשאני מדבר על מה עושים באימונים לקואליפייר, צריכים לעשות קרוספיט, והרבה. ובכללי צריך לעשות קרוספיט. אתה לא יכול להגיע משנה שאתה עושה רק איזה פאור קלין או איזה פאור ליפטינג ווייט ליפטינג, ואז אתה אומר, אוקיי, טוב, יאללה, יש לי עכשיו, אתה יודע, חודש להתכונן. לא, אתה צריך להיות חשוף לקרוספיט, כמובן ש אתה יכול לעבוד על חולשות, אבל אתה חייב להיות חשוף למה שאתה הולך לעבור בתחרות. כאילו, כי מאוד קשה להיות באמת טוב, אתה יכול להיות בינונים, אתה פנומנלי כזה, אתה יודע, אתה חזק, ואתה מכיר את התנועות, אבל אתה אף פעם לא תהיה בטופ, אם אתה לא מתרגל את הספורט עצמו. זה כמו שדיברנו לפני זה, אתה יודע, זה כזה, לעשות קרוספיט בשביל לשחק טניס. מגניב, כנראה שזה לא יהיה יעיל. בוא, כאילו, וזה נמצא בכל מקום, ופה אנחנו אתה אמרת, גיבושים וכושר קרבי, כאילו כושר לצבא, זאת אומרת, לשירות הצבאי, ויש את הכושר לעבור גיבוש. בוא אני אשאל אותך מה יהיה ההבדל בין שניהם. תראה, אני יצא לי הרבה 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 שנים לגבש פרקטית במילואים, זה קצת לא פייר היה לחניכים שלי, לא שגיבשתי אותם, אבל באמת הבנתי לעומק את העולם הזה, ומה הוא מחפש, ומה מחפשים בכלל, ולמה. ובסוף אם אנחנו נוגעים בהבדלים ביניהם גיבוש בסוף, אנחנו, בגלל זה הוא גם אגב מאוד דומה לקרוספיט, כי זה עצימות אמנם מרבית מבחינת הזמן, אז הוא יותר דומה אולי לקרוספיט גיימס, לכמה ימים של המשכיות, אבל באקטים מאוד קצרים. אם אנחנו לוקחים האקט הכי בסיסי שיכול להיות, שיש לך חצי שעה של אקט של ספרינטים, אז יש ספרינט הלוך וחזור, מנוחה, ספרינט הלוך וחזור, מנוחה, ובדי פעם גם מורידים לקצת סמוך קומולי, מדי פעם לוקחים גם סק, אבל מה ההבדל בין זה לבין האופן, עם הברפיס ועם השש על ששים שקראו לזה בשם אחר? אותו דבר. עד הלוונס. אני זוכר את הגיבוש שלי, אני עשיתי ב-2009, עברתי גם, כן, את הגיבוש מתקל של דאגו 69, זה היה בניצנים באשדוד, וגם הגעתי לגמרי קלולס, אבל כן, זה, אני חושב שאיפשהו אחרי היום הראשון, נהיה לי קצת יותר קל. לא, נהיה לי קצת יותר קל בגיבוש, כי כאילו הבנתי, אוקיי, כל דבר עצים, הוא לא כזה ארוך. לא. מין כאילו, אני כזה, בוא נע, כל מה שעשינו, כל מה שהיה עצים וקשה, זה לא היה כזה ארוך. אז אם עכשיו שוב פעם ספרינטים סדרי הגעה, אני יודע שזה לא כזה ארוך. זה תמיד אותו דבר, חצי שעה עבודה, חצי שעה מנוחה, חצי שעה עבודה, חצי שעה מנוחה, והלוז מאוד פשוט. בעבר אגב, כשאתה עשית את הגיבוש, היה אינטרנט, היה אז מה שנקרא FXP או משהו כזה. נכון, כן, אני הייתי יושב לפני הגיבוש לחפש. כן, היה פחות מידע, אני שם בסוד היום, כולם יודעים הכל, גם אנחנו באתר שלנו מעלים וזה בסדר. יותר מזה, כשאני הגעתי לגיבוש, אז הייתי מגיע, עומד בחט, ושואל את החבר'ה, עכשיו יש לי צוות של 30 חבר'ה, שואל את החבר'ה, טוב חבר'ה, שבע, מספר שבע, מה הכתבה, ואתה יודע, כולם יודעים הכל. אז אם כולם יודעים הכל, אגב, אלף אלפי הבדלות מהקרוספיט, כאילו שאתה קרוספיט גיימס, תחרות כלשהי, אבל אתה לא יודע בתחרות מה יהיה עכשיו, אז בסוף אתה צריך להיערך לזה, פה הם נערכים לזה מראש, הם באים, יודעים איזה הרצאות הם הולכים לעשות בדיוק, ואי אפשר להפתיע אותם. אבל זה עבודה קשה יותר למגבשים. זה עבודה שהיא לא רלוונטית. למה? כי אנחנו טוענים שתמיד יהיה חרה. זה לא רלוונטי. תמיד יהיה להם קשה, מה שהם לא יודעים, ומה שאני לפחות בצוותים שלי מנסה להעביר להם שוב ושוב ושוב, שבסוף, אם אנחנו מסתכלים בראייה טיפה יותר רחבה,
על גם אנחנו נדבר על השירות הצבאי עצמו, אז זה לא רלוונטי, כי בסוף קשה יהיה תמיד, וקושי הוא קושי שהוא הוא משתנה. זאת אומרת שאם אנחנו מקפילים את זה גם כן לעולם שלך, לעולם הקרוספיט, בסוף אותו בן אדם שהיה לו ממש ממש קשה פרן, אם הוא יתאמן ממש טוב במשך השנה, אגב, לא על פרן נקודתית, אפרופו שיפור, בוחן ריצה. אתה לא יכול לעשות כל יום ריצת 2000 ולהשתפר ב-2000, זה לא יעבוד. אם אתה תשמר את האססוריז ואת האלמנטים האחרים, אז אתה תוכל להשתפר, והקושי שלך אגב יראה. זאת אומרת שההשוואה בין הקשיים היא שונה, והגיבוש שנראה להם, לחניכים שלי, הוא פשוט היום ונורא בקושי שלו, מה זה יהיה לעומת מסכם מסלול בשייטת. כאילו, פה בכלל אנחנו לא יכולים להשוות את אותו רמת קושי, כי הם משתפרים. זה מעניין שהיום, אני כאילו לא חשבתי על זה, כי אני לא מנותק מהעולם הזה של גיבושים, כושר קרבי, אבל כשאני הלכתי ליום סערות, אז לא היה מספיק חומר באינטרנט, אני הייתי מחפש, אבל לא היה לי מושג בכלל, יום סערות זה, אני בכלל, אם עוד לגיבוש, אני עוד ידעתי לפחות מה הכיוון, לאן אני הולך, שאני הולך לגיבוש, ליום סערות פשוט באתי ליום סערות, לא היה לי שם של מושג, ואז היו תפסים כאלה, ואז הייתי צריך כאילו לבחור, אם אני עובר יום סערות, איזה גיבוש אני רוצה. והיה המתקל של דג ב-69, שזה כאילו גיבוש אחד, היה שייטת, והיה נראה לי חובלים. חובלים וצוללות, יכול להיות? אני לא זוכר בדיוק, אבל נראה לי זה. זה עדיין אותו דבר, זה לא ישתנה. ואז הייתי יושב ככה עם התופס הזה, והיו חבר'ה שגם באו איתי כזה, באותו הזמן הגענו שם, ואני כאילו שואל אותם, במה לבחור? אז אני אומר, אתה לא יודע לאן אתה רוצה ללכת? אני כזה, לא חבר'ה, אני ילד רוסי מאשדוד, אין לי שם של מושג מה זה מתקל, אין לי מושג מה זה 669, אני יודע מה זה שייטת. תרשום מתקל, תרשום מתקל. ואז אני פשוט הלכתי סטטיסטית, אמרתי, פה יש 3 יחידות להתקבל אם אני עובר, ופה יש רק 1 ופה יש 2, אז 3, פשוט הלכנו על זה. בגדול אני אגלה לך סוד בעולם של הגיבושים, בדרך כלל אנחנו לוקחים את הטופס הזה וזורגים אותו לפח, זה לא מעניין אותנו מה הוא אומר, כי אם הוא, בטח, כי יש זכות בחירה. אוקיי. של הגיבושים יש זכות בחירה, אם אנחנו מדברים על גיבוש מטכ"ל, דבר ראשון, מטכ"ל בוחרים את מי שהם רוצים. אז ניח וולד, וזה קרה, היה כנראה טוב, לא, עכשיו אני מרגיש טוב יותר מעצמי. לא מספיק טוב לסיים מסלול, אבל מספיק טוב לעבור גיבוש. ובסוף הוא מגיע לגיבוש, והוא רושם שהוא רוצה שלדג. החלום שלו זה להיות בשלדג. אבא שלו היה בשלדג, לא מעניין אותו. אבל אני המגבש במטכ"ל, והזכות בחירה היא שלי. ואני מחליט בשביל ולד שהוא טוב. ומה אכפת לי מה הוא אומר, כי מה הוא יודע מה החיים שלו. זה הגישה. וואלה. חשבתי יש לזה... שאני שונה, אז הטופס הוא לפרוטוקול בלבד, הנה, כך זכות בחירה, שאגב, אם חושבים את זה לעומק, זה מאוד מזכיר את הצבא. זה דיקטטורה. אוקיי, אז גיבוש, היום כולם יודעים מה יהיה, והם מתכוננים... לי תמיד הרגיש שבגיבוש הכושר הוא כאילו, ככל שאתה בכושר טוב יותר, ככה אתה פחות נשבר מנטלית. כאילו ככה זה ירגיש לי, שזה לא להיות ראשון בכל הספרינטים, שזה זה שאתה נשאר שפוי אחרי שאתה גמור מהספרינטים ואתה ממשיך הלאה, אני אגיד לך אפילו משפט שאני אומר לחניכים, זה מטאפורה טובה, בואו ניקח את אבא שלי לדוגמה, אבא שלי שהוא היה ספורטאי אולימפי, בסוף לא התאמן הרבה שנים, הרבה עשורים, נניח ואבא שלי יש לו הכי הרבה מוטיבציה, אולי אין מוטיבציה, גם על זה אפשר לדבר שנים על המוטיבציה. יש לו הרבה מאוד מוטיבציה. והוא אומר, אני עכשיו רץ ריצת מרתון. ואני הכל בראש, הכל בראש, אני ארוץ מרתון, אני חזק מנטלית, הכל בראש, האם הוא יצליח לסיים מרתון? ככל הנראה לא. כי לפני הראש צריך אוויר בריאות. אז זה נכון גם כן כלפי הגיבושים, וגם כן כלפי כל דבר. בסוף, אם אין לך אוויר בריאות וכושר גופני טוב, אז אתה לא תוכל להתאושש, אתה לא תוכל להצליח גם כן בפרמטרים אחרים, שהם מאוד חשובים בהם למעשה הקריטים בגיבוש. העזרה לחבר, המנהיגות, העבודה צוות, היצירתיות, החשיבה תחת לחץ, כל ההסתכלות על הסביבה, על ההוראות שאתה בוגר, זה הדברים האלמנטים חשובים, ואז זה בסוף לא משנה אם אתה מגיע ראשון או שני, השאלה, אבל אם אתה יכול להראות את זה. איך אתה כמי שמגבש ואולי עדיין עושה את זה, איך אתה רואה מי באמת עוזר לאנשים, כאילו, הרי כולם עוזרים אחד לשני,
הרי זה משחק, זה בסוף, זה מאוד תיאטרלי כזה, וזה גם מה שלי קצת הציג בגיבוש, שהיו חבר'ה שזה היה נראה ממש כזה, או אחי, אני לא צריך את העזרה שלך, אני בסדר, תסתכל עליי, אני בסדר. כאילו איפשהו, איך אתה, איפה אתה שם לב, אתה יודע, למי הוא באמת יעזור לחבר כי הוא בא לעזור, ומי, אתה יודע, פשוט משחק משחק, כי כולם בסוף רוצים להיות, אתה יודע, הנחמדים יותר, והעוזרים, והדוחפים, וקצת מנהיגות, הרי כולם בסוף באים של זה. אז איך אתה רואה את זה? איך אתה שם לב למי באמת ומי סתם שחק את המשחק? תראי, קודם כל זה ניסיון. כמו כל דבר, זה ניסיון. אני אגיד לך גם עוד יותר. אנחנו כמגבשים במחרות נשפטים על בסיס מי שאנחנו מעבירים. זאת אומרת, אנחנו יודעים מה קרה איתו בעוד 4 חודשים, 8 חודשים, שנה, שנה ו4 חודשים, מקבלים דוח מפורט מהמפקד שלו או מהמפקד המתחלף שלו, תלוי ביחידה, מה, איך הוא, מה הפרמטרים שהוא חלש, איך הוא ביחס למה שאני אמרתי עליו. ואתה מקבל איזשהו כלים, ואנחנו האנשים שהם מגבשים לרוב מאוד מאוד אכפת להם. ולכן אתה מסיק מעצמך, אתה מסיק איזה שהם מסקנות, איך אתה יכול, היית יכול לראות יותר טוב. אבל, וזה אבל גדול, אין שום סיכוי שבחמישה ימים אני אצליח לראות משהו בלעומת שנה וחצי של הכשרה. זה לא יכול לקרות. יש דברים שאני לא יכול לדעת, זה גם כן בסדר, וזה נכנס לאלמנט אולי הכי חשוב בעולם הזה של הגיבושים. מזל שזה גם רלוונטי לחיים עצמם. בסוף, אני, יש משולש שאני חוזר עליו שוב ושוב בתוך העולם של הכושר גופני והכושר קרבי. יש משולש מאוד ידוע בתוך הכושר הגופני, שאם אנחנו נקפיד על שינה, ואם נקפיד על תזונה, ואם נקפיד על אימונים והתמדה, אז אנחנו נצליח. אז בכושר קרבי יש משולש במרכאות שאני המצאתי לו, שאחרי גם הרבה מאוד מחשבה. אז מעבר לזה שאתה צריך להיות, איך אני אעבור גיבוש, מעבר לזה שאני צריך להיות להתמיד, של משמעת עצמית ואימונים, בעבודה קשה וכן הלאה וכן הלאה, שזה, בוא נכניס את זה לתוך מהלבלן של כושר גופני, יש פה שתי צבאות שהן לא קשורות בכלל. אחד, זה מזל, אני צריך מזל, ליפול על הצוות הנכון, ליפול על המגבשים אחרים, ליפול על עמיד המגבה שלי, והוא, וולד מזכיר לי את דוד, שדוד היה בצוות שלי, אז אני מרים לו, כי זה דוד, זה מזכיר. וצל השלישית, שהיא גם כן קריטית, להביא את כל היכולות שלי במאני טיים. רוב הבני נוער לא מביאים את היכולות שלהם במאני טיים, ויש לך הזדמנות אחת. ואגב, בגיבושים, לעומת כמעט כל דבר בחיים שלנו, יש לך הזדמנות אחת בלבד. אין מועד בית. אפשר להשלים בגרויות, אפשר לעשות קרוספיט גיימס פעמיים, אפשר אפילו לעשות אולימפיאדה עוד פעם. בצבא נדפקת. ואני יכול להגיד לך עוד יותר, כשהיה לי פעם אחת מקרה לפני כמה שנים, לפני איזה 4-5 שנים, שחייל אחד עשה גיבוש, הוא היה מצוין. באמת, נאמבר 1 בגיבוש בצוות. ומה שקרה זה שעתיים לפני הסוף של הגיבוש, נתקע לו נשק בראש ונפתח לו ראש. אז הוא היה צריך לתפרים, והרופא לא נתן לו להמשיך. הוא אמר שהוא צריך להתפנות. וואלה, אח, הוא פונה לבית חולים, חזר אחרי זה יומיים, שלושה, ואמר, טוב, נו, מה, לאן אני מגיע? דודבה? מגלן? הוא לא גבר, לא סיימת את הגיבוש. אבל מה, אבל הייתי טוב. נכון, היית טוב, אבל אין מה לעשות, אין מועד בית. צריך מזל. והוא בלי מזל, אז הוא לא עבר את הגיבוש. מה הצלע השלישית? לא משנה מה הוא עצר, לא משנה מה הוא אמר, לא עזר לו. כושר מזל ומה, ואמרת להביא את היכולות ברגע. כושר מזל ולהביא את כל היכולות שלך במאני טיים, שזה מעולם הספורט. זה ממש מעולם הספורט, זה תמיד מזכיר לי גם בקרוספיט או באבקות. יש את החבר'ה שהם טובים מאוד באימונים, הכי טובים שיש בקואליפייר. עלות בעולם באימונים. כשיש קואליפייר, יש מוקדמות ואתה מצלם את זה בבית, תוצאות מפחידות, ואתה באמת רואה את הסרטונים, אתה אומר, בונה, זה מה שהוא עשה, הוא תותח, ואז הם מגיעים לתחרות, וחבר'ה אחרים עקפים אותם, אתה אומר, אבל הוא בכושר טוב יותר, איך זה קורה? הלחץ המנטלי, לדעת לעשות אימון פעם אחת וזהו, ולדעת מלכתחיל איך לחלק אותו, ולא לעשות אותו 3 פעמים, ובפעם השלישית לעשות אותו. זאת אומרת, זה כזה בסוף, זה, כן, זה איכות של ספורטאי, ולא מתאמן. קרוסט זה בעיה, כי קרוסט זה ספורט של אימונים, אבל גם פה יש ספורטאים, ויש פשוט חבר'ה שמתאמנים. יש לי, אני חושב שזה משהו מאתמול כזה. מי שאל על
על תוכנית ועל ליווי אישי, ואז, ויש לו כזה, הוא רוצה להתחרות והוא שאל על תוכנית וכו, ואז הוא העלה איזשהו נושא של תשמע, אבל מה אם אני אעשה גם תוכנית כוח בצד שהיא לא קשורה לליווי אישי, ואני אעשה אימוני קבוצה כי זה ממש כיף לי. ואז לא היה לי מה לענות לו, לא היה לי מה להגיד לו, התשובה שלי הייתה כאילו, מה אתה רוצה? אם אתה רוצה להיות כאילו ספורטאי, מישהו שעושה קרוסט כספורט, אז אתה לא יכול להמשיך עם אימוני קבוצה. אתה יכול מדי פעם בשבוע הדיל עוד לבוא לאימון קבוצה ולעשות אימון זוגות. אם משהו מעניין לך זה פשוט להתאמן וכיף לך להתאמן בקבוצה, אז לך לקבוצה. אבל אם אתה רוצה להיות באמת ספורט, אתה רוצה את הכי טוב בזה שאתה יכול להיות, אז תבוא לליווי אישי, תעבוד לבד. לא יודע אם לליווי אישית, לך תקח תוכנית שהיא תחרותית, אבל תצטרך לעבוד לבד. צריך לוותר על משהו, אתה לא יכול שיהיה לך גם את כל הכיף, וגם את כל אתה יודע, התוצאות ואת כל הזה. נכון, להתאמן לבד, יש אנשים שזה לא כיף להם. אז וזה היה כזה, הייתי כזה, לא אני צריך להחליט את זה, לא אני צריך להחליט את זה, אתה צריך להחליט מה אתה רוצה, מה זה הוא כזה, הלך ואיבא, יש גם מעבר לזה, גם כן, בוא ניקח שנייה, נחזור לעולם שלי, הכושר קרבי, אנחנו מדברים על אימון קבוצה, פעמיים בשבוע, מזה החניך לא יעבור גיבוש, כל העבודה שלו תהיה לבד, ויש בתוכניות אימונים, אני כותב להם נקודתית, שיתאמנו את האימונים לבד, מרבית גדול, מרבית האימונים כאילו שלא יתארגנו בקבוצה ויעשו לבד, אוקיי. תתאמן לבד. תראה, אני בסוף מאמין מאוד גדול בפן המנטלי, קודם כל שיש לך אוויר בריאות, אחרי זה בפן המנטלי. אני, יש משפט אחד של אחד המשפטים שחידדו לנו בג'ודו עד היום לספורטאים התחרותיים הטובים שלנו, ובג'ודו בישראל אנחנו די טובים, אז כנראה שזה עובד, שבסוף המטרה שלך זה להגיע למזרן, אתה צריך לעמוד על המזרן, ואתה צריך להסתכל ימינה ושמאלה, ולהגיד, אין מצב שהמתחרה שלי ירק דם יותר ממני, נפלתי על הראש, אני חנקו אותי בלי סוף, אני רצתי בארבע בבוקר, כי הייתי צריך להספיק וכן הלאה וכן הלאה. אז אני המשלתי את זה לתוך העולם הזה שלנו, של הכושר קרבי, ובסוף אתה צריך להתאמן לבד, כי כשאתה תעמוד על אותו קו של המקצה, שהמגבש שלך יגיד צה, אתה צריך להסתכל מהם צפול, ולהגיד, אין מצב שמישהו יתאמן יותר קשה ממני, זחל, סחפסק לבד, לבד אני זחלתי עכשיו שעתיים, צורך העניין, זה לא קורה, אבל זחלתי שעתיים. זה קשור, לעשות אימון כושר קרבי לבד, זה נורא. כן, אבל אני יכול להגיד לך משהו אחר, יש לי כבר לא מעט שנים שאני בתחום בעצם, 8 שנים שאני מתעסק בתוך העולם הזה, ו... הרבה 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 חניכים, מאות רבות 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 של חניכים, ובסוף, היה פעם אחת לפני זה שנתיים וחצי, אני ממש שלחתי מאות הודעות לחניכים שלי, שהיו לבוגרים שלי, ושאלתי אותם שאלה אחת פשוטה, מי פה מתחרט על זה, שהוא זכר, רץ, עשה את התוכניות אימונים, למרות שחלקם הגדול לא עבר את הגיבוש שהוא רצה, הגיע למקום אחר, אין חניך אחד שלי שאמר לי לא, שאמר לי אני מתחרט למה לעזאזל עשיתי את זה. אז כנראה שהם קיבלו את מה שאני רציתי שהם יקבלו, כנראה שזה חשוב להם, והדוגמה הכי טובה אצלי בעולם שלי ובעולם שלנו, שאותם חניכים שהם כבר, מזמן כבר לא חניכים, הם כבר סיימו, בין אם זה שייטת טייס ובין אם זה גולני ובין אם זה תותחנים, והם מצוינים בכל מקום שהם הגיעו, הם מגיעים לאימונים כשהם ברגילה או כשהם בחופשה או כשהם אזרחים, סתם כדי לדבר כי זה הבית שלהם. אז כנראה שהמסגרת הזאת עשתה להם משהו, למרות שהיא קשה ותובנית ונוראית, ואתה מתאמן לבד רוב הפעמים, כי היא מעבר לפעמיים בשבוע, מתוכנית לתוכנית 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 לתוכנית, שבסוף בינינו, אני מסתכל על זה תמיד, אני אומר להם, אותי זה לא מרגש, בריאה רחבה, אתה יודע כמה אני מתאמן, אתה יודע את התקופה שאני מתאמן, ואני לא מפסיד זה, ואין לי מוטיבציה, ואין לי שום איזושהי מטרת על להגיע ולהיות חי בסרט שאני הולך להיות מט פרייזר הבא, זה לא יקרה, הלאה. אז בסוף... כן, עם כל הבאדי בילדינג שאתה עושה, כן, זה באמת לא יקרה. עכשיו לא, בטוח. בסוף, זה לא יקרה. מתאים את זה למה שכיף לנו עכשיו. אוקיי, מגניב. אני, משהו שאני, תראה, אני אלך אחורה כזה מניסיון שלי לפני מלא שנים, 2009, אבל אחד הדברים שהיו בגיבוש והיו גם ביום סיירות, אני הגעתי מהפקות, אז תמיד היה לי איזושהי עבודה עם משקל קיצוני, שלרוב זה היה בן אדם אחר, מי שאני נתפק מולו,
אבל כשהגענו, ואז נכון, בספרינטים אני לא הייתי הכי טוב, הייתי רץ, והייתי, אתה יודע, והייתי תמיד משלב בין הראשונים, אבל איפה שאני תמיד כאילו הצטיינתי בגיבושים, זה כשהיו מוסיפים סק, ואז למה שהוא הפסיקו, לא נותנים לו לרוץ, היו נותנים לו רק ללכת, והייתי כזה, איך אני, איך כאילו, אם אנחנו הולכים, איך נעקוף אחד את השני, ואז פתאום הייתי שם לב שאני כזה, וואו, אני מתחיל לעקוף פה מלא חבר'ה כבר בסיבוב ושניים, ואני כזה, וואו, אוקיי, ואנשים ממש נשברים עם הסק, אני לא יודע כמה שוקל, 20 קילו, אני לא יודע, לא היה כזה כבד, כאילו לי זה, אני מרגיש כאילו, בוא, זה היה המקצה הכי קל לי. 18-20 קילו, כן. אני הולך, הדופק שלי נמוך, יש לי קצת סק, כאילו, אני ממש נהניתי מכל רגע, כל פעם שהיו סקים, אני כזה, יש, אבל הרבה חבר'ה היו ממש נשברים שם, אז זה כאילו... זהו, ודאי משקל, עד כמה זה השתנה היום? כי זה הפעם, היום קרוספיט, כושר פונקציונלי, נהיה הרבה יותר, אתה יודע, a thing, כולם, כמו שאמרת, גם עם האינטרנט, כולם יודעים שצריך להתכונן לדברים האלה, עד כמה החבר'ה הם חזקים יותר ויודעים לעבוד עם משקל חיצוני כשהם מגיעים לגיבושים היום? שמע, קודם כל אני חייב להגיד לך שאני יצא לי את האמת, פעם אחרונה גיבשתי לפני שנתיים, אני כבר שנתיים פחות יותר לא מגבש, אני אמור לחזור כמה חודשים חזרה בנובמבר, אבל שנתיים, כל פעם שהייתי חוזר מגיבוש, אגב, הייתי אומר לחניכים שלי, הייתי לקצוח מגבש בתוך צוות של דוב דבן, והייתי רואה צוות גדול, 35 חבר'ה, עומדים אחד על השני, עומדים בי אחד ליד השני, והם מחכים להזנקה של הצי. וכשהם יוצאים לצי, הייתי חושב לעצמי, כי אני לעומת המגבשים האחרים, לא הייתי, אני מתעסק בזה ביום-יום, אותי זה לא מרגש. הייתי מסתכל והייתי אומר, בונה, הם חיות, הם ממש חזקים, והייתי הולך חזרה לצוותים שלי, אומר, חבר'ה, אתם לא בלופ, אתם סמרטוטים. לא בכיוון. אין לכם סיכוי, אתם לא יודעים מול מי אתם מתחרים. אז בריצה, אני יכול להגיד לך שהתוצאות תמיד היו ממש טובות, אנחנו צריכים להבין לכמה טוב, ביחס לקרוספיט, בואו ניקח איזה המחשה, כי זה לא קורה, זה יאמר לזכות הצבא. בסוף, הממוצעים של ריצות, מה זה תוצאה טובה, גם זה אני אומר לך, חניכים של ריצת בוחן, יש בוחן, אנחנו ניגע בזה, אולי יש בוחן בצבא שעושים, בוחן בראש, הוא קצת השתנה, וזה משהו שהוא השתנה עם הצבא, עם השנים, והבוחן כולל היום 3,000 מטר, הוא היה כולל בתקופתך 2,000 מטר, 2,000, נכון. שנים, והיה בוחן 5,000 ביחידות המובחרות בזמנו, אבל בוחן 3,000. בוחן 3,000, אנחנו מדברים על ציון טוב, טוב, כאילו רגיל, ציון 80 רגיל, מתחת ל-11 דקות לעשות את הריצה, זה סבבה. אנחנו מדברים על אחוזון, רוב המוחלט של החניכים, בני הנוער וגם כן הבוגרים, לא מגיעים אפילו קרוב לתוצאות האלה, אבל זה תוצאה טובה, אם אנחנו לוקחים יחידה מבחרת, קומנדו, מגלן, ניקוז, 5-4, יעלום וכן הלאה, זה הממוצע, אם אנחנו מדברים על 11-10, ממוצע צוותי, זה ממוצע. זאת אומרת, רוב הצוות יורד מתחת, ויש לנו גם חריגים. אז התוצאות ריצות הן מאוד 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 גבוהות. אגב, יש לזה גם משתנה מאוד גדול, למה זה קורה? אתה בגיל 18, לצורך העניין, מתגייס, ועושה תוצאה של 11 דקות ו-50 שניות. תוצאה גם אחלה. יום למחרת יש לך בוחן בראש, זה בערך מתי שזה קורה. ואתה שם מה שנקרא במרכאות נעלי צבא, ופתאום... דקה מתחת, אתה עושה 10-50, איך זה הגיוני? כי פעם ראשונה שאתה מגלה שמפקד רץ עליך עם מקל בערך כדי שאתה תשפר את התוצאות שלך, אז פתאום אתה באמת מסיים את זה כמו אחרי אופן, שאתה שוכב על הגב ומתפגר, אז זה זה, ובגלל זה הם משפרים את התוצאות שלהם. כן, אבל... לא בגלל כושר שהם בנו, אלא כי... לא. מהמצב. מהמצב, אבל היום באמת הצבא נע לכיוון העולם הזה של הקרוספיט, הוא ממש כבר בסוף של התהליך שלו. אם אנחנו לוקחים את הבוחן של הברור, הוא השתנה לחלוטין. אם בזמנו שנים, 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 זה היה בוחן, מה שנקרא, תמיד זה היה 2,000 מטר, מתח מקבילים שקיבו עצמך בבטן, ככה גם אתה זוכר אותו, ככה גם אני זוכר אותו, אז זה היה טוויסט, שהיינו עושים קורס ספציפית לוטר, היו עושים בוחן טרור, שזה היה אותו דבר, פשוט 3,000 מטר, ריצה, וביחידות המובחרות היה לכל אחד אלמנט, נגיד אני עשיתי 5,000 מטר, ואגב אני זוכר 5,000 מטר, טוב, לא ניגע בתוצאות, אבל בסוף זה היה תוצאה מאתגרת מאוד לעמוד, היינו צריכים לרדת עם 19.5 דקות, נכשלתי פעמיים, זה היה קשה,
ועם השנים, טיפה, כבר אחרי שאני השתחררתי ועזבתי, הם שינו את זה לכל הריצות, כמו בוחן ברור היה 3,000 מטר, מתח מקבילים שקיבל עצמך בבטן, ואז היה שינוי דרסטי. פשוט לפני 5-6 שנים, שינו את זה לטראפבר, הכניסו טראפבר, כאילו מה הקשר לטראפבר בצבא, ואז הכניסו סקווט משקל, והכניסו בנצ' פרס, זאת אומרת, אביזרים שצריך להביא, צריך להביא משקלים, צריך להביא ספסל, צריך להביא דברים, איך עושים את זה? אז היום שאתה מגיע לבסיסים, אני עושה לא מעט מילואים, אפילו גם יום חמישי, אני עושה לא מעט מילואים, ובסוף שאתה מגיע לבסיסים, אתה רואה ממש מתחמי כושר, שהם יהודיים לקרוספיט, ואז, זה, אם אנחנו רואים את זה בצבא הגדול, בצבא הקטן, מה שנקרא ביחידות המובחרות, אתה כבר רואה משהו אחר לך, אמרי. במקום שאתה רואה את החדר כושר, אתה רואה ששינו את העולם קרב מגע, בתוך העולם קרב מגע יש ריגים, ויש מכשיר חתירה, ויש אסופט בייק, מה פתאום? למה לעשות את זה? ויש להם אימונים בלוז של קרוספיט. אז הצבא הבין שהאלמנט הזה של הקרוספיט הוא קשור, הוא ממש חשוב לצבא, והוא יש לו הלימה בין הכושר שהצבא צריך, הוא לא צריך עכשיו ללכת או לעשות ריצם של כמו שאנחנו היינו עושים כל יום ראשון 10 קילומטר ב-10 בבוקר, אין שום היגיון, לא צריך לעשות את זה. בוא ניגע באלמנטים אחרים. יש הרבה מאוד אלמנטים משקל, זה כן. אז מחזקים, כדי לעבוד עם משקל גבוה צריך לחזק קודם כל שרירים שהחבר'ה לא מגיעים מוכנים לשם. אתה ספציפית, שאתה באת וסיפרת שהיה לך קל, בגלל ההיאבקות והרקע שלך, אתה רגיל להרים בן אדם, כמו שאני הייתי רגיל בן אדם עם, להרים בן אדם עם בג'ודו, ולכן היה להם מאוד קל המפקדים שלנו, כי אנחנו היינו בין היחידים שהיה לנו את ההקשר הזה של זה, אתה תהיה אחראי, מה שתקרא במחות, לסחוב אחד על אחד, וזהו, ואז מצאנו את עצמנו, כל המסלול, סוחבים אחד על אחד. כי לא היה לנו בעיה עם זה. אין לנו בעיה לתפוס את הבן אדם ביד, לתפוס את הבן אדם ברגל, ולהרים אותו לגב. לנו זה נראה רגיל, יום רגיל. כן. אבל החבר'ה האחרים לא, אז הצבא טיפה הגדל שם, הם ממש נוגעים בזה, ויש מבחני סף מעבר. אני לא זוכר בדיוק את המדדים המסוימים, אבל יש סף מעבר. אם אתה לא עושה, לא זוכר כמה, 70 קילו בנצ' פרס ל-10 חזרות, אתה לא יכול לעבור את המסלול הכשרה. וכנל סקוט, כן. וכנל דדליפט, זה לפי אחוזי משקל. האמת שזה, אני נראה לי שמעתי במשקל, אבל אפילו 70 קילו בנצ' פרס בשביל גברים, זה לא תוצאות מנותקות מה, אתה יודע, זה, נגיד, אוקיי, לבנות למי שערוץ 5,000 בפחות מ-19.5 דקות, זה כל כך, כל כך הרבה יותר קשה, אם הוא לא מוכשר גנטית, זה כל כך הרבה יותר קשה מלבנות מישהו שיעשה בנץ' 70 קילו ל-10 חזרות. כאילו, בכמות הזמן או העבודה שהוא צריך, בשביל לרוץ 5,000, או וואו, אתה צריך לעשות ריצות ארוכות, בשביל לעשות בנץ' 70 קילו, אתה צריך לעשות פעם בשבוע בנץ'. אתה יודע, 15 דקות מהתוכנית אימונים הכללית שלך, פשוט הדרגתי, לאט לאט, ואתה מגיע לשם, זה לא, אז כאילו, זה ממש ה-low-hanging fruit, כל העבודת כוח שחיילים, סלש, נוער שהם מתכוננים לצבא, צריכים לעשות בשביל להיות אחרי זה יעילים יותר, בריאים יותר, פחות להיפצע, כי בסוף זה כן משפיע על כמות פציעות שיש לנו, אם זה בעקיפין או ישיר. גם אז היום, סתם, מגיע לך ילד, כיתה יוד, אתה אומר, טוב, מגניב, אתה עושה שני אימונים אצלנו במסגרת, והוא אומר, בא לי גם לעשות קרוספיט. היית שולח אותו, היית אומר לו, לך תעשה קרוספיט כל שאתה יודע, עוד פעמיים בשבוע, או שהיית אומר לו, תקשיב, עזוב קרוספיט, קח את התוכנית אימונים שאני כותב לך, אני מעדיף שתעשה את זה כי זה יותר מתאים ויותר ספציפי. איך אתה הייתם כאילו מסתכל על זה? להגיד לך שילד מגיע אליי, זה תלוי מתי הוא מגיע. ילד שמגיע אליי בכיתה י' בכנות, אני אעשה כל מה שאני יכול כדי להשאיר אותו בתוך המסגרת שלי, כי הוא יברח לי. זה כמו, אני ממשיל את זה עוד פעם מהרקע שלי, מהג'ודו, שאני הדרכתי ילדים בני 4, בגיל, למה ג'ודו בכלל מתחיל בגיל 4? למה הוא מתחיל בגיל 4 או בגיל 3.5, והוא לא מגיע בגיל 5, כמו פעם או חוגים נורמליים? כי באו חכמי הג'ודו בישראל, שאנחנו ישראלים וחכמים, ואני מכיר את זה מצוין, ואמרו, רגע, בגיל 5 נפתח הכדורגל, אז מה פתאום? אני אקח אותו בגיל 4-3.5, ולא יתעסק יותר מדי בג'ודו, אבל אני אקח אותו כדי לשמר אותו, כדי שיהיה לי סיכוי יותר גבוה, שהוא יישאר איתי אחרי זה. כי בסיס גלגולים, אפשר ללמוד גם חוג גלגול, לא צריך ללמוד את זה בג'ודו. זה גאוני, זה כאילו לפתוח איזה חוג משחקים וגלגולים לווייטליפטינג,
להביא ילדים, והם כאילו מתלהבים, בוא, משחקי כדור, מתגלגלים, ואז באיזה גיל 5-6 אתה כזה, אחלה, בוא נעשה סנאץ' עכשיו. כן, אבל בסוף הם אומרים, אחלה, בוא נעשה סנאץ', אבל רגע, אני רוצה כדור, ואז הם הולכים לך לכדורגל, וזה בדיוק הנקודה, שהחבר'ה שאצלי מגיעים ביוד, הם באים עם כל המוטיבציה שבעולם, ואז מה שקורה זה מה שקורה בקרוספיט, מה שקורה בחיים, הופך להיות שגרה, והקושי האמיתי הוא בשגרה בכלל, אז אם אני אמיס עליהם עוד יותר, הוא לא מספיק בוגר, כמעט כולם שם, הם לא מספיק בוגרים כדי שהם יצליחו להצמיד עכשיו בעוד 3 שנים להם, נראה להם מטרה, לא משנה מה אני אגיד להם בסוף האימון, וכל התבנית שלנו בכושר קרבי מבוססת על התשתית של השיחות בסוף האימון, על להושיב אותם ולהיכנס להם עמוק לתוך הראש ושנות להם את התפיסה, מה שהיה צריך כנראה בימים שלהם בג'ודו או בהיאבקות, היה צריך להכניס להם את זה, אבל הם לא היו שם, הם היו במקומות אחרים, אם בכלל. ובסוף אני צריך להושיב אותם ולהכניס להם לראש שיש לך מטרה בעוד 3 שנים, וזה המטרה שלך. מה זאת אומרת? יש לך עכשיו, כמו שיש לך אולימפיאדה, או יש לך מונדיאל, ולשם אתה צריך להתאמן. הם מסתכלים ואומרים, רגע, עוד 3 שנים, יש לי עוד מלא זמן, מה אני אעשה? אז אתה בונה את זה בצורה טיפה מגוונת, אתה קודם כל אתה מתחיל, גבר, תגיע פעמיים בשבוע ותתמיד, ואחרי זה אתה רואה שהוא איתך, אתה טיפה מתאסף לו ומתאסף לו. כשהוא בא ואומר לי, על הקרוספיט יש לי חניכים ולא מעט, במיוחד חבר'ה, גם שעברו כיבוש בשלב מוקדם יותר. יש בצבא את היכולת לעשות דרך גדנה גיבוש, זאת אומרת שהוא עובר גיבוש נגיד לשייטת, בכתה י"ב, זאת אומרת שהוא מתגייס עוד שנה, אני מיד יישב לו על הראש, להצטרף לקרוספיט, אבל כמו שגם אתה אמרת, לא לאימוני קבוצה, אימוני קבוצה זה כיף, אנחנו לא באים שיהיה לנו כיף, אנחנו באים להצליח, אנחנו באים לעבוד, אנחנו באים לחזק את המשמעת העצמית שאתה יכול להיות לנו. אתה יכול להתחזק באימוני קבוצה, אבל לא באותו לבל, וחניך כזה שככל הנראה יתקבל לשייטת 13, יש לו כבר לבל מסוים. כבר ברמה מסוימת שהיא טובה. הוא יותר טוב מהיתר. הוא הרבה יותר טוב מהגילאים, מהחתך גילאים שלו באוכלוסייה, והוא גם כנראה הרבה יותר טוב מהחבר'ה באימוני קבוצה. ואם הוא לא, הוא יהיה טוב, כי ההתקדמות שלו והשלמת פערים תהיה מאוד מהירה ביחס לכם, במיוחד בגיל הזה ובמיוחד ביכולות שלו. אז אני אמליץ לו ללכת כמובן לקרוספיט, אבל בתוכנית שהיא בנויה, שאני אבנה לו, שאני אתייעץ ואבנה לו. אני אגב גם בזה אני מאמין גדול, וזה למה בכלל, אם אני מתעסק כל כך הרבה שנים בהדרכה, למה אני צריך בכלל תוכנית אימונים? מה ההיגיון שלי שנים כבר שיהיה מישהו שיכתוב לי תוכנית אימונים? שזה הרבה מאוד סיבות למה אני, ולא ישכנעו אותי אחרת. על הסיבה אולי הכי חשובה לדעתי, גם לביבי יש יועצים. ובסוף כל בן אדם צריך מאמן, וכל בן אדם יש לו התמקצעות במשהו אחר. ואני יש לי ידע אחלה, ועשיתי את הקורסי מדריכים, קורסי מאמנים, ובאתי והמשכתי להבין, ואפילו יצאתי לקורסים של אל אחד, והכל טוב יפה, אבל אני לא מומחה בקרוספיט, לא קרוב לזה. אני יודע להכין בנוער, ולהביא אותו מוכן לצבא. זה היום אני יודע לבוא ולהגיד שאני יודע. או משתפר בזה. שאלה האחרונה שישבה לי, ואני כזה חיכיתי... האם יש לך איזה מדדים, אתה יודע, כמו שבקרוס אנחנו אומרים, אוקיי, אם אתה רוצה להתחלות, אז אתה צריך שיהיה לך 100 קילו סנאץ', לא יודע, 7 דקות 2,000 מטר חתירה, כאילו, האם יש לך מדדים כאלה למישהו שעכשיו הולך לגיבוש, שזה אוקיי, מדד שאתה אומר, אוקיי, מבחינת כושר הוא מוכן, אז יכול להיות שזה ריצה, יכול להיות שזה דדליפט שלו, אבל האם יש לך מין כזה איזושהי טבלה, או ככה מהראש, מה אותו הילד צריך להיות מסוגל לעשות, כדי שיהיו לו חיים קלים יותר בגיבוש, שיהיה לו סיכוי. תראה, אנחנו בנינו תבנית מסוימת של בחנים ממש לחניכים, אבל בתכלס, יש לי חניך שעבר גיבוש מטכ"ל, שהוא רץ 13 דקות ו-40 דקות, 40 שניות בוחן 3,000, שזה לא טוב. והוא עבר גיבוש מטכ"ל, והוא במסלול, והוא כבר שנה שם, והכל טוב יפה. ויש לי חניך שירד מ-10 דקות ל-3,000, ועושה 160 קילו דדליפט, ונופה ביום השלישי. לצורך העניין. הגיבוש, יש שני דברים עיקריים. הדבר הראשון זה מה שאתה הזכרת בתחילה, יום סיירות. יום סיירות בא ובוחן כושר גופני גרדה, אך ורק כושר גופני. בזה אני יכול לתת לך מדד, אין בעיה.
תרוץ 3,000 תחת 11 דקות, אני קורא לזה, יש לי כל מיני, אתה מתעסק בזה כל כך הרבה, יש לך כל מיני קלישאות שחוזרות, אני קורא לזה גם אם מטוס נופל מהשמיים, זאת אומרת שחניך כזה, גם אם מטוס נופל מהשמיים, הוא יעבור עם סערות, כאילו זה לא יכול לקרות, זה לא יקרה, כי זה עובדתית, גיבוש זה אלמנט אחר לגמרי, בסוף זה, אם יש לך כושר גופני בסיסי וכללי ואחלה, אז איך אתה כבן אדם? וזה המטרה שלנו לבוא ולזהות, וזה המטרה שלנו בתוך המשורה שלנו. כן, דיברנו על זה, ודיברנו על זה כל תחילת הפודקאסט. אז בסוף יש לזה, קשה לי לבוא ולהגיד, וגם קשה לי לבוא ולנבא, זה חשוב, קשה לי לבוא ולנבא אם מישהו יסיים מסלול או לא. אני לא יכול לבוא ולהגיד. כן, זה אין פה. לא יכול לבוא ולהגיד את זה, כי אני לא נמצא במקומו, ובנעליים שלו, ואני מעולם לא אמליץ על חניך, אגב. זה מעולם אני לא אמליץ על חניך, זה קרה הרבה מאוד פעמים, בגלל שאני מגבה ששואלים אותי, מכירים אותי, בגיבושים השונים, מה אתה חושב על ולד? לא יודע מה אני חושב על ולד. לא, אבל אתה מכיר אותו, היה חניך שלך שנתיים, שלוש. אני לא ממליץ על אף אחד, כי אני לא רוצה לתת למישהו בעצם את את האדוונטג' הלא הוגן הזה. בניתי, זה כמו שאתה בנית על עצמך איזשהו שם מסוים בתוך העולם שלך, ואתה תרצה להחתים אותו בגלל שלהחתים אותו, בגלל שעכשיו חניך בשם דוד החליט שבא לו, אני לא יודע מה, לתת נשק בראש לחבר שלו, כי לא יודע למה. כן, הגיוני. אחלה. איפה אפשר למצוא אותך? אם אני עכשיו ילד בכיתה י' ואני רוצה לעבור גיבוש, איפה אני, איך אני מגיע לכם? ואיפה אתם אגב מאמנים? כי שמע, קודם כל, מי שמעניין אותו צהל, כנראה מכיר אותנו, ברשת חברתיות השונות, אקספרט ישראל, אקספרט... אתם חזקים בטיק טוק, את זה אני יודע. חזקים בטיק טוק, חזקים בפייסבוק כבר מת, אבל חזקים בכל ה... רשתות החברתיות, ויכולים לפנות אלינו דרך האתר שלנו עם סלוגן ממש קשה למצוא, כושר טרוויסי אוריאל. אנחנו פועלים מהצפון עד הדרום, למעשה יש לנו 24-5 צוותים שפרוסים ממשגב, קריות, נהריה, אקו ועד המרכז הרבה, ובאשדוד כמובן, ועוד במרכז בדרום, בירושלים וכן הלאה. ובאירועים השונים שלנו בסוף גם כן, אנחנו מאוד חבר'ה מגיעים כדי להתנסות, לחוות, להראות, ובסוף כמו שאמרתי, המטרה אבל היא מצד אחד שהוא יעבור מיון, כי לזה הוא מגיע, מהצד השני להכין אותו לצה"ל, והדבר השלישי, אבל הכי חשוב, זה שיהיו בני אדם יותר טובים, בסוף זה מה שאנחנו צריכים במדינה שלנו. בום,